שעות ספורט יום רביעי 24 בפברואר, היום בשמינית גמר ליגת אלופות משחק גומלין ודיאל, טלטה מול ריאל מדריד, 10 בערב, שידור ספורט 5, ובמחזור הליגה לפני כמה ימים ויאדוליד הפסידה 0-1 לריאל מדריד משער של קסמירו. היום במשחק נוסף בשמינית גמר ליגת אלופות גומלין ודיאל, מנשנה גלדבך מול מנצ'סטר סיטי. אתמול בשמינית גמר ליגת אלופות גומלין ודיאל, אתלטיקו מדריד הפסידה 0-1 לצ'לסי, ולאציו הפסידה 1-4 לביירן מינכן. היום בליגת העל בני יהודה מול קריית שמונה נכון לדקה 20, נכון לדקה 20, 0-0, והיום מכבי פתח תקווה מול ביתר ירושלים, וזאת הגרלת שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל. ביתר ירושלים מול אשדוד, ביתר ירושלים מול מועדון ספורט אשדוד, הפועל כפר שלם מול הפועל ירושלים, הפועל כפר סבא מול הפועל עפולה בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל בהגרלה שהייתה אתמול, מכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה, ביתר תל אביב מול הפועל רמת גן, הפועל חיפה מול מכבי תל אביב, מכבי נתניה מול הפועל תל אביב בהגרלת שמינית גמר גביע המדינה, המדינה בכדורגל. משחק נוסף בהגרלת שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל שהייתה אתמול, לסכנין תשחק מול ביתר נורדיה. לסכנין כאמור תשחק מול ביתר נורדיה. עד כאן הספורט, יום נעים לכולם, להתראות.